בוחר בכדור שטוח ומגמדוב, האיש שמחלץ את מכבי. רוזנפלד ראשון, כדור עכשיו אצל לוזון, מנסה להכניס שם את מנור חסן, רבח במאבק הזה עם צמח. ואתם בבית מוזמנים גם הערב לבחור את השחקן המצטיין במשחק. אבי תקווה עם הכדור הזה לעברו של אלברמן, איזה מבצע של תקווה של אלברמן וזה נכנס! איזה יופי של שער! ביצוע של שחקן גדול! גל אלברמן! איך הוא מעביר את הכדור מעל ברק בכר ואיך הוא מקשיב מעל רפי כהן! זה ביצוע של כישרון ענק, וגם אברהם גרנט יכול לקום ולהריע למוזמן שלו לנבחרת. תראו מה הוא עושה, הוא מקבל את הכדור, הנה ההקשתה הראשונה, הנה ההקשתה השנייה, איפה רפי כהן, איפה הכדור? אלברמן בגדולתו, מכבי פתח תקווה ביתרון 4-1, תקווה שחרר את הכדור הראשון, תראו איך הוא מעכל בבכר ובאיזו שלווה הוא מקשיב מעל רפי כהן, ענק. קודם כל, הנה החילוף המוצלח של לוזון שהכניס עוד שחקן טכני, תקווה עם כדור מצוין לאלברמן, ואברהם גרנט לא צריך למחוא כפיים, כל אלה שהרימו גבה על ההזמנה של אלברמן לנבחרת היום מקבלים את התשובה. אתה יודע מה, במהלך המשחק חשבתי שאני מגזים קצת עם התשבחות לשחקן הזה, הנה ההוכחה שבכלל לא. הדקה ה-66 של הדרבי, מכבי ביתרון 4-1 מול הפועל. אלברמן בשערו השלישי העונה, ופעם שנייה שהוא כובש העונה בדרבי. הוא כבש גם את השוויון לזכות מכבי בדרבי בסיבוב הראשון. ונראה שהקהל של הפועל כבר ויתר על הדרבי הזה. הנה הבריחה מהיציעים הביתה. קשה להירגע מהביצוע הזה של גל אלברמן, בוודאי השער הזה יתחרה על תואר שער העונה